עתיקות של אנשים, אין דברים כאלה. ערב טוב, שמה. מרגש אותי מאוד שאנחנו נפגשים הערב. ואנחנו זכות גדולה, כל מי שנמצא ונמצאת פה, שהצליח והצליחה להגיע בגוף ממש, פלא גדול. תודה שבאתם. כל אחד מביא את הלב שלו, זה לא מובן מאליו. תודה רבה על זה. תודה רבה גם לחברים ולחברות ביוטיוב הפלאי, שאיתנו. תודה רבה לכם. ערב מבורך. ערב טוב, נשמה. ערב טוב, זכות. תודה רבה, הנה, כבר כתבו לי שומעים, בלי ששאלתי, תודה רבה. גם תודה רבה לחברים ביוטיוב שתומכים כל שבוע, וזה באמת מרגש, מחזק, ותודה רבה רבה רבה, גם על התמיכה הזאת ביוטיוב, וגם על החברים שבאים לפה, וגם מאפשר לשיעורים האלה לקרות, זו זכות גדולה. תודה רבה לכם. מרגש. ואנחנו הערב הזה מקדישים למשה רבנו, שזה יום ההילולה שלו, פלא גדול. יום הפטירה של משה רבנו, וגם יום ההולדת של משה רבנו. ומשה רבנו זה דבר ענק, ננסה קצת לגעת בזה הערב, קצת בכמה נקודות, וגם באמת ברצון שיפתח הלב, ויפתחו הדיבורים, ושהדיבורים ייגעו בלב, ויצאו מהלב, ייכנסו אליו, ויעשו בו כל מיני מהפכות נפלאות, בקטע טוב. אז מה שרציתי לגעת הערב, זה נאמנות פנימה. נאמנות פנימה, הכוונה, נאמנות זה מושג מאוד מאוד עמוק. לפעמים הוא קצת עמוק מדי, כי נאמנות זה, שלום עליכם. נאמנות, אנחנו מכירים אותה במושג הזוגי. בתור מושג זוגי אנחנו מכירים נאמנות או חוסר נאמנות. בתור מושג חברי אנחנו מכירים נאמנות וגם חוסר נאמנות. אבל יש נאמנות שהיא יותר עמוקה, יותר בסיסית, ואני חושב שהיא בסיס לכל הקשרי נאמנות שיש לנו מול אנשים. יש נאמנות הרבה יותר עמוקה ויותר בסיסית שנקראת נאמנות פנימה. לגלות את המקום בתוכי שהוא נאמן, נאמן למה שקורה בפנים, בפנים בתוך המערכת, כיוון שזה מאוד לא מובן מאליו, זה מאוד לא פשוט. רבי נחמן אומר משהו די כואב, הוא אומר הדבר שהכי מרחיק בן אדם מאלוהים ומעצמו, זה בני אדם אחרים. זה המציאות עצמה, זה הסביבה, זה הנראות, זה גם מצד שני הדבר שהכי מקרב. אז אנחנו בני אדם מאוד מאוד משפיעים על המציאות ומאוד מושפעים ממנה. ואולי הנקודה המשמעותית היא להצליח ליצור איזשהו קשר עמוק עם המרחב הפנימי שקורה בתוכי, שנקרא נאמנות. ומשה רבנו היה לו כוח מאוד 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 ייחודי בדבר הזה, לכן הוא נקרא ראיה מהימנה, הרואה הנאמן. ראיה מהימנה זה גם בארמית, בעצם זה גם רואה נאמן, אבל זה גם הרוצה הנאמן. הרוצה הנאמן. הוא לא רק היה רואה נאמן, הוא גם היה רוצה נאמן. הוא היה נאמן לנקודת הרצון שלו. וכך מובא בזוהר, אומר רבי משה קורדוברו הפלאי והמתוק,
כל דיבור חוכמה שיש לך ולך ולי ולכל אחד בעולם, בוודאי שבאותו רגע שאתה אומר איזשהו דיבור אמת וחוכמה ונאמנות, בוודאי שמתעברת בך נשמת משה רבנו באותו רגע. וזה מרגש לגלות את זה, שמשה רבנו נמצא בכל הקולקטיב, ברגע שהאנטנה שלי מחוברת לנקודה הנאמנת, הפנימית, אז היא מתחילה לקבל את ההדרכה. הדרכה זה דבר שמאוד קשה לקבל, זה דבר מאוד חמקמק, מאוד מאוד חמקמק, יש המון, המון סיבות והמון אפשרויות לפספס את ההדרכה הפנימית, כיוון שהחיים הם כל הזמן מזיזים אותי הצידה. זאת אומרת, החיים הם חיים, הם לא עושים כלום, הם פשוט עוברים על כולנו, מה שנקרא, כל הזמן. אבל אתה לוקח את הגיטרה לבחוץ, המיתרים שלה יוצאים, צריך לכוון אותם מחדש. אתה מכניס אותם למקום שיש מזגן, המיתרים שלה יוצאים מכיוון. צריך לכוון אותם שוב פעם. כל תנועה שאתה, של מזג אוויר, או סתם תנועה, משנה את הכיוון של המיתרים. זה רק על גיטרה. ומה עם הלב? אותו דבר. כל תנועה שקורית לי בחוץ, אני שוב פעם צריך לחזור פנימה, ולכוון את המערכת הפנימית, עד שנמצא שם הנאמנות. ונאמן רוח, בן אדם שהוא מצליח לאמן את הרוח שלו, להיות מכוונת, ברגע שאני מצליח לכוון את הרוח שלי להיות נאמנת פנימה, אז המפגש שלי מול המציאות הוא מפגש אחר לחלוטין. מפגש מרגש. הוא מפגש שהוא לא, הוא לא מונע מכוח האנרציה. כי העולם כל הזמן בתנועה, כל הזמן קורים דברים. יש איזושהי תנועה שהיא קורית מאליה. עד שאני מצליח להיות בעל בחירה ולהיות נאמן רוח, בן אדם שהרוח שלו נאמנה, נאמנה לעצמו, נאמנה לבפנים שלו, ואני מבין שבסופו של דבר אני חייב את זה לעצמי. אני חייב לעשות את הבירור הזה בעצם של נאמנות בחיים שלי, להיות נאמן. אני פוגש בני אדם, אני פוגש חברים, אני פוגש כל מיני אנשים, ואנשים טובים, אנשים שאני אוהב, קרובי משפחה, הורים, ילדים, בני זוג, כל הדמויות המדהימות האלה שאני פוגש כל הזמן, מצד אחד הם מדהימים, וגם מצד שני וגם מצד שלישי, אבל גם יש איזשהו צעד שמסכנים לי את ההקשבה האותנטית הפנימית. זאת אומרת, אני אזהה שהמון תהליכים, המון תהליכים, לא רק שאני לא עובר, אני לא מרשה לעצמי בכלל לתאר ולדמיין לעצמי בראש שאני אוכל לעבור, כי יש לי כל כך הרבה קולות, כמה הקולות האלה מבחוץ הם חזקים, בשביל לא רק להשפיע על צעדים שאני עושה בחיים, אלא הרבה יותר בסיסי מהדבר הזה. להשפיע על בחירות בכלל במהלך, בתוך מרחב המוח שלי, בתוך המחשבות שלי. ברגע שאני מחובר לראיה המאמנה, למשה רבנו שהוא נקרא ראיה מאמנה, אז מתחילים לשוב אליי האבדות שלי. ככה מובא בזוהר. ככה מובא בזוהר, יש ספר בתוך הזוהר שנקרא ראיה מאמנה. הזוהר מחולק מכמה ספרים. ואחד מהספרים נקרא משה רבנו, ראיה מאמנה, ככה הוא נקרא. רואה נאמן. למה הוא נקרא ככה? כי משה רבנו שם הוא התגלה לפני החבורה, והדיבור היה או שהוא דיבר, או שדיברו עליו, ומספרים שם, יש שם, בעצם החיבור הזה, העניין שלו זה שהוא מגלה את הסוד של כל המצוות בתורה. כל מצווה על פי הסוד שלה. והמובא שם, מצוות השבת אבדה. הוא אומר למשה רבנו, אתה משיב את האבדה. אתה הכוח שמשיב את האבדה. וכל אחד מאיתנו, כל אחת מאיתנו, יש לו אבדות משורש נשמתו. כל מיני אבדות. זאת אומרת, אנחנו מכירים את האבדות הגדולים. יש אבדות הגדולות, לוחשים לי באוזן, כן. יש לי כבר לוחשים לי, המורה שלי ללשון לוחשת לי באוזן. אבדות? כן. נשארה לי עוד, לא יודע איזה כיתה. דווקא אישה נחמדה. אז האבדות,
כל אחד מאיתנו יש לו המון אבדות, המון. אנחנו מכירים את האבדות הגדולות כמו זיווג, פרנסה, בריאות, אבל יש עוד מלא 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 אבדות, מלא אבדות. כמה שאני, הרזולוציה של הראייה שלי נפתחת לנאמנות, היא מגלה בעצם המון רצונות והמון אבדות. לכן זה נקרא ראייה מאמנה, שהוא גם רצון נאמן. וכמה שאני יותר פותח את הרזולוציה בעצם של הנאמנות, אז אני נהיה בן אדם יותר נאמן קודם כל לעצמי. הזכרנו את זה כמה וכמה פעמים, שבן אדם הוא לא בוגד בבן אדם אחר אם הוא לא בגד בעצמו לפני זה. לפני זה כבר בגד בעצמו כל כך הרבה פעמים, שאחרי זה הבגידה החוצה היא כבר איזושהי תוצאה. אבל יש המון מקומות שבהם אני אפילו לא מרשה לעצמי, אני אפילו לא יודע, לא העליתי בדעתי בעצם שאני יכול לרצות כל כך הרבה דברים. זה נראה לי כאילו בעצם כמו איזה חוסר הכרת הטוב כלפי היקום, או ודווקא הנאמנות פנימה, היא מבקשת לעלות בתוואים שלה מדרגה לדרגה, להשתנות. חלק מהסימנים שאנחנו בעצם נאמנים, זה שאנחנו משתנים, כן. כי אני חווה את השינוי, זה לאו דווקא שינוי שמישהו מודד אותי בהכרח. הרבה פעמים כשאני מגלה את הנאמנות שלי הפנימית, אז אני גם כן אזהה שאני משתנה, שהמון דברים שהייתי עושה, היום אני לא עושה אותם, לא מתאים לי, לא מתאים לי. והכלל של הנאמנות, חז"ל אמרו, תדיר ושאינו תדיר, תדיר קודם. זאת אומרת, אני עובר מתדירות נמוכה לתדירות גבוהה יותר. כיוון שתדיר ושאינו תדיר, אז תדיר קודם. אם יש לי משהו בתדירות גבוהה, הוא קודם לדברים בתדירות נמוכה. הכוונה, התדירות מלשון תדרים. יש תדרים גבוהים ויש תדרים נמוכים. וככל שהנאמנות שלי עולה, התדרים עוברים להיות תדרים גבוהים יותר, כיוון שהם יותר תדירים, הם יותר צפופים. יש ביניהם יותר צפיפות, לכן יש יותר תדירות בין התדרים, ואז בעצם נהיה תדיר קודם, פלא גדול. וזאת נקודה מאוד מאוד יקרה. הנאמנות הזאת שאני מדבר עליה, הנאמנות פנימה, היא נאמנות, שלום עליכם, היא נאמנות שמתחילה ביני לבין עצמי, ביני לבין תוכי, ולאט לאט היא הולכת וגדלה במערכות היחסים שלי, שאני פשוט נהיה פחות שקרן בפשטות. וזה בקשה, אולי אחת מהבקשות הכי גדולות שלי באופן אישי, כבן אדם, להיות פחות שקרן. לא שאני מרגיש שאני שקר, אבל אני כן מרגיש שהעולם הזה שנקרא נאמנות, הוא מבקש כל כך הרבה נאמנות, שכשאני מסתכל על הנאמנות הזאת, אני אומר, וואי, אני כל כך רוצה להגיע לשם, כי אני יודע שכל צעד שלי להיות יותר נאמן, הוא צעד שפותח עוד ועוד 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 שטחים בחיים. הנאמנות הזאת היא אומרת לך מצוות תעשה ומצוות לא תעשה. היא אומרת לך דברים שלום עליכם. היא אומרת דברים שאתה חייב להפסיק לעשות אותם. את חייבת להפסיק לעשות אותם. כי זה לא נאמן למי שאתה. זה תדר נמוך. תדר הנמוך הוא מספר לנו את הסיפור של החוסר הנאמנות. להיות עם בן אדם שאתה לא יכול, אתה לא יכול לדבר חופשי. אתה לא יכול להיות אתה. זה לא נאמן. זה לא נאמן. אני חייב לפתח את התדר שנקרא נאמן. נאמן רוח הוא בעצם זה שמצליח להיכנס פנימה וללמוד שם את הלימוד ולהשתנות. לעבור את השינוי. אבל כדי שאני אוכל להיות נאמן רוח, אני צריך לשלם את המחיר הגדול ביותר. וזה להאמין בעצמי. כן. זאת אומרת, כדי להיות נאמן, אני חייב להיות בן אדם מאמין. כשאני מדבר על מאמין בעצמי, ודאי שזה גם מקרב אותי לאמונה באינסוף, בבורא, ואמונה עד בלי די.
אבל האמונה הזאת מתחילה ממקום מאוד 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 פשוט ומאוד אותנטי, שנקרא, האם כדי להיות נאמן פנימה, אני צריך להיות מאמין. מה הכוונה מאמין? כששני בני זוג רואים שהם פשוט כל הזמן יש קיבוצים, כל הזמן יש מריבות, אוהבים אחד את השני, אוהבים, אבל מה? כל הזמן עוקצים, כל הזמן מאבקי כוח, כל הזמן מריבות, קטנות עם גדולות. אז פתאום נשאלת השאלה, רגע, מה נעשה אם אנחנו לא נריב? יאלנו, אני לא יודע מה אני אעשה עם הבן אדם הזה. זאת אומרת, התקשורת היחידה שלנו זה לריב. זה רק, אנחנו מדברים ככה, באיזה צורה כזאת של, שהיא בעצם סוחטת רגשות, והיא לא מעניקה רגשות, היא לא יודעת להעניק רגשות. זה נורא מפחיד. מה אני אעשה אז? לפעמים יש לנו פחדים כלכליים, אבל יש המון פחדים נסתרים, שהם בעצם פחדים קיומיים. זאת אומרת, מה יהיה עם הקיום שלי, אם אני ארשה לעצמי, לעמוד לגמרי, לגמרי, לגמרי מתחת לדבר הזה. פלא גדול. זה נקרא נאמנות פנימה. נאמנות פנימה זה שאתה מגלה פתאום שעשית כל כך הרבה סיבובים, כי לא האמנת בעצמך שאתה יכול לעשות את הדבר הפשוט. שהוא פשוט, הוא קורה, והוא ככה. ועצם ההבנה הזאת זה כבר נקרא נאמנות פנימה. בתוך המעבר שלי כבן אדם שמלמד, אז עברתי כל מיני ומיני ומיני שלבים בתוך הדבר הזה. מי שמכיר אותי הרבה שנים, אז הוא גם יודע שאני פעם הייתי מספר סיפורים. עדיין אני מספר סיפורים, אבל פעם הייתי רק מספר סיפורים. ולא יעזתי ללמד, זה נורא הלחיץ אותי. הייתי מגמגם תורה בעיקר, זה נורא הלחיץ אותי. אחרי שהתחלתי ללמד תורה, אז גם לא תמיד הייתי מלמד תורה, הייתי עושה הרבה פעמים חגים וסעודות וכל מיני דברים, ובתוך החג והסעודה היה איזה רגע של 3 דקות שהייתי אומר את הדיבור שלי, והבנתי באיזשהו שלב, שלום עליכם, שכל ההפקה הזאת הייתה רק כדי שאני אוכל להגיד איזשהו דיבור של איזה כמה רגעים, כי לא בטחתי בזה שאני יכול להגיד את הדיבור הזה ככה. יש המון מערכות יחסים שיושבים בעצם, ויש לזה גם כן כמובן מקום, כי הדברים האלה הם שלבים. לא הייתי בשלב עדיין שהייתי מוכן לזה, אבל ברגע שאתה מגיע לשלב שזהו, הדבר עצמו התבשל, עכשיו אתה יכול לעבור הלאה לשלב חדש, שאתה מביא את עצמך כמו שאתה. כמו שאתה. זה לא שלפני זה לא היית נאמן פנימה, זה לא שלא היית נאמנה פנימה, אבל זה עדיין לא היה הזמן, משהו עדיין לא היה בשל. ועכשיו זהו, ברגע שאתה מרגיש שזה כבר לא נאמן, זה הזמן שאתה יכול לצאת החוצה, כמו שאתה, לעמוד בפחד הכי גדול. ובשביל זה אתה צריך להיות מאמין. סיפרתי לכם את זה אז שכשהייתי מספר סיפורים, אז פעם אחת בא אליי איזה חבר, אמר לי, תשמע, כשהפסקתי לספר סיפורים התחלתי ללמד תורה, והייתי ממש בעיקר מגמגם תורה, אנשים היו נרדמים לי בתוך הדיבור, ממש היו נרדמים, הייתי מאוד מאוד משעמם, או שבאמת פגשתי אנשים שמה שעניין אותם זה לא מה שרציתי, מה שעניין אותי, ובא אליי חבר כיצא, אמר לי, תשמע נשמה, עזוב, אתה יודע לעשות מה שאתה יודע לעשות טוב, בשביל מה אתה עכשיו ממציא את העולם? מה אתה צריך עכשיו לעשות משהו חדש? תעשה את מה שאנשים אוהבים, את מה שקל, אבל הנשמה שלי קרסמה במקום של לחפש את הדבר הזה שקורה לי, וזה קשור לנאמנות פנימה. נאמנות פנימה היא זאת שתגרום לך לעשות כל מיני צעדים מוזרים בחיים. לא צריך לעשות צעדים שהם בכוכבית למטה, שהם לא קשובים, שהם לא עדינים, אבל כן אני רוצה להיפתח לקריאה שלי הפנימית, שהמפגש שלי קודם כל מול עצמי, הוא יהיה מפגש נאמן. כשאני מתחיל להרגיש, בעצם יש תופעות, כל מיני סימנים לזהות, שהגיע הזמן לעבור הלאה, או להיכנס פנימה.
למשל, יש את התחושה הזאת שאתה אומר, וואי, אני שוקע פה בביצה של דיכאון. אין לי כוח, אני פוגש איזה דמות מסוימת או איזה חברה מסוימת, אני קולט שיש שם איזה חוויה שאני תובע באיבן, באיזה חול טוב אני, שלא מתאים לי, שעד לפני שנה או שנתיים הוא תרם לי המון, הייתי צריך את החוויה החברתית או חוויה אחרת, ועכשיו זה כבר לא תורם לי להתפתחות הפנימית, ואני יודע שאם דבר לא תורם להתפתחות הפנימית, הוא פשוט באמת, הוא כבר לא שייך, כי תדיר ושאינו תדיר, תדיר קודם, זה לא מתוך מקום שהוא לא סופר את האחר או מזלזל באחר, אלא מתוך מקום שהוא דווקא רוצה לגלות, להתגלות, לצאת, לעשות את העניין שהנשמה שלנו מבקשת לעשות. זה דבר גדול. זה דבר ענק. נאמנות פנימה, פלא גדול. כל פעם שאנחנו עוסקים בעניין הזה של נאמנות פנימה, משה רבנו בא לסייע לנו. הוא נקרא הרועה הנאמן, פלא גדול. ואז עוברת דרכנו בחינה של נבואה. דרך כל אחד, דרך כל בן אדם, יש בתוכנו מנגנון פנימי שנקרא בחינה של נבואה. לוואי שנזכה לנבואה של ממש, שתתגלה ושתרד לעולם. אבל גם יש בכל אחד ממש מעין נבואה, כבר, כל אחד מאיתנו. והנבואה הזאת מתגלה ברגע שאני מקבל את הקשר ביני לבין אותה נאמנות מדהימה. ואז פתאום משהו מתחבר. המשהו הזה הוא מתגלה בצורה של חיות, של אור, פתאום הפנים נהיים יותר עם אור. כמה שאני בקשר עם העולם הפנימי שלי, ומתוך העולם הפנימי אני יוצא לעולם החיצון, אז אני נהיה בן אדם מאיר פנים, כי יש לי פנים. יש לי פנים שאני מכיר, זאת אומרת, יש לי פנימה בתוכי, ואני בקשר עם הפנימה הזה, ואני, שלום עליכם, אני בקשר עם הפנימה הזה, ואני מרשה לעצמי לגלות את הפנימה הזה לעולם. אני נהיה מאיר פנים. כל פעם שאני יוצר קשר עם הנאמנות הפנימית, אז משה רבנו, הוא יוצר איתי קשר, פלא גדול. וכל פעם שאני עושה את זה, אז אני צריך לעבור ניסיון מסוים, והוא לצאת ממעגל לא בריא. תמיד. כיוון שעד עכשיו הייתה לי איזושהי הגנה מסוימת, והיה הרגל מסוים להיות באיזושהי דינמיקה מסוימת מול היקום, מול העולם. ועכשיו נחשפתי לאיזושהי נקודה יותר נאמנת, יותר אמיתית, יותר פנימית, יותר מעמיקה. וזה משנה את כל המערכות יחסים שלי, שלום עליכם. זה משנה לי את כל המערכות יחסים ישר. אני מגלה שיש אנשים שוואו, רק שמחים בגדילה שלי, ואומרים וואו, כמה שזה כיף לראות אותך יותר נאמן לעצמך. איזה תענוג, איזה מתיקות. יש את האנשים האלה שאתה אומר, וואי, שתבח שמולד, איזה כיף שיש חברים כאלה. מרגש. ויש את האנשים שאומרים לך, מה קרה לך, השתנית? מה שנקרא, מחברים כאלה מצריך אויבים. ויש לך את מה שאני קורא שוטה הנבואה, עם טף. אחרי שיחת נפש עם שוטה הנבואה, אתה נכנס לדיכאון עמוק. כן, פלא גדול. זה נקרא שוטה הנבואה. זה צריך לזהות את זה, כי אתה אומר, אני יכול עכשיו, יש לי בעצם בחירה. או את כל חיי להקדיש לאותו שוטה נבואה, שפשוט שישתה החמוד הזה, למה לא? כזה בן אדם חמוד, חמוד, אבל מה? שוטה. או להחליט שאני נאמן רוח, שאני נכנס לתוך הנאמנות הפנימית, וכי, כמו שאמר, אם אין אני לי מי לי, אני חייב לעשות את העבודה שאני חייב לעשות, וכשאני אבין את העניין שלי, אני גם מאפשר לבן אדם שלידי לעשות את העניין שלו. בשביל זה אני צריך להיגמל
מכל כך הרבה דברים, מפחדים, מאיך אני אוכל להתמודד עם המציאות אחרי שאני אמיתי, איך אני אוכל להתמודד עם ההורים שלי, איך אני אוכל להתמודד עם חברים שלי. לא עשיתי שום דבר רע, אבל להיות אמיתי זה נחווה הרבה פעמים לאנשים כאילו עשית להם משהו שלילי. יש בזה המון המון ניסיונות להיות אמיתי, להיות נאמן. אבל המתנות שאני אצליח, שאני אזכה לקבל ברגע שאני אסכים להיות שם, אין להם בכלל שווה ערך ודמיון לעומת האנרגיות שאני מוציא יום יום, שעה שעה, זמן זמן, על לא לצייר את האנשים שאני לא משתנה לידם. כן. גם לאנשים האלה יש תפקיד בחיים. גם לאנשים האלה יש תפקיד בחיים. אבל כשנגמר התפקיד הזה, כשהתפקיד הזה מסתיים, אני חייב לזהות את זה שזה כבר לא משרת יותר את מה שזה שירת עד עכשיו. עד עכשיו זה שירת את החוסר ביטחון שלי. סבבה, היה לי שם חוסר ביטחון, וזה הסתדר פיקס. תענוג, כן. אני זוכר שבשיעורים שלי פעם, אני נזכר פתאום בשיעורים שלי פעם, עכשיו שאני מדבר איתכם, שאני מאוד אוהב את השיעורים האלה שהיו גם כן. היה שם איזו מתיקות נורא נורא גדולה. וחבר לפני כמה זמן, השמיע לי כמה הקלטות של השיעורים. ופתאום אני שומע את ההקלטה, ובהקלטה אני אומר איזה דיבור, ופתאום אני אומר כאילו, ערב טוב או שלום עליכם או משהו כזה מהדיבורים שאני אומר עד היום נראה לי, ופתאום עוד איזה חבר ממשיך איתי איזה דיבור שמה, ומישהו מדבר שמה, ומישהו מדבר שמה, חצי מהדיבורים, שלושת רבעי מהדיבורים, 80% מהדיבורים בכלל לא היו שלי. אני שומע את ההקלטה, אני אומר, רגע, אני מגזים, אבל ככה הרגשתי באותו רגע. אז לצורך העניין, זה מה שהיה. 99% מהדיבורים בכלל לא היו שלי. כן. אוקיי, אני מגזים, זה בסדר, אבל ככה הרגשתי באותו רגע. ו... אני פותח את המילה כמו איזה, כאילו אני בעצם הייתי סטארטר לאיזושהי התוועדות כזאת מעניינת של דיבורים. אוקיי, זה נחמד. אני שומע, אני אומר, וואו, בן אדם רק אומר איזה משפט, עוד פעם איזה דיבור. ושאלתי את עצמי בהקלטה, תגיד, יעקב, למה עשית את זה? למה זה היה ככה? אז אמרתי, ככה יצא, לא היה לי בחירה בזה. אז עשיתי לעצמי את הקטע עם העין, נו יעקב, תגיד לי באמת. למה עשית את זה? אז אמרתי, אני אגיד לך באמת, יעקב, אני מדבר עם עצמי. אני פחדתי לדבר כל כך הרבה זמן ברציפות, לא האמנתי שיש לי מה להגיד. אז אני אמרתי איזושהי ישועה, ופתאום הוא העלה משהו, אמרתי, יופי, יופי, נכון, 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 וישר העלה לי את הקונוטציה, והוא העלה לי דבר, ואני העלתי לו דבר, אני אומר, הנה כבר, חצי שעה לך. כי אני, היה לי אז המון מה לדבר, 5 דקות. זה מה שהיה לי. וכי נזכרתי איך הגעתי למצב שהפכתי להיות בעצם מה שנקרא דיסטרמינטור. זה דיסטרמינטור, מה שנקרא. לא יודע אם זה המילה. מה זה דיסטרמינטור? משהו כזה של שוורצנגר כזה. איך? טרמינטור. בדיוק. טרמינטור, בדיוק, תודה. אז בעצם מדבר אוטוסטרדה ולא נותן לאף אחד להיכנס לי באמצע. אמרתי, מתי נהייתי כזה? אמרתי, האמת, מהרגע שהאמנתי שבאמת, באמת, באמת, יש לי באמת דברים חשובים להגיד, ואני באמת רוצה להגיד אותם, ואני צריך להגיד אותם. ואני יודע שאנשים באו ספציפית לשמוע את הדיבור הזה. זה אמונה. זה אמונה, והייתי צריך לעבור איזשהו בשלות בשביל להגיע אליה שלא יכולתי לפני זה. אבל הייתי צריך להתעמת באיזשהו שלב עם האמונה הזאת, ברגע שכבר הבנתי שכבר די, אני לא יכול יותר, לא יכול. עכשיו יש לנו את הדבר הזה בכל מיני דברים בחיים, שבשלב מסוים בחיים אתה לא נגמר. יש לך עדיין כוחות לדבר הזה, יש לך כוחות לחברים, יש לך כוחות לכל מיני מפגשים מגניבים וטובים, באמת טובים, ומפרים אותך ומגדילים אותך. אבל פתאום מגיע שלב בדברים מסוימים שאתה אומר, זה כבר לא המקום שבו אני נמצא.
ואני חייב להיות נאמן. עם זה שאני עברתי שינוי, אני חייב להיות נאמן, רק בשביל עצמי, רק בשביל עצמי. והנאמנות הזאת היא תדרוש ממני להאמין במה שעדיין אף אחד לא רואה, רק אני. והנאמנות הזאת היא תדרוש ממני להתעמת מול כל כך הרבה אנשים שאני אוהב, ואני לא רוצה שהם יפסיקו לאהוב אותי, אבל יכול להיות שהם יפסיקו לאהוב אותי, וזה בסדר, זה בסדר. זה המחירים שאנחנו משלמים כשאנחנו נאמנים פנימה. צריך לדעת שאין לך תכונה שאין לה מקום. אין תכונה שאין לה מקום. אין תכונה שאין לה מקום, אבל כל אחת מהתכונות, יש לה איזשהו מקום מסוים, בשבילך, שזה באמת הדיוק של הנשמה שלך. כשאני פוגש את התכונות שלי, של האישיות שלי, של הנשמה שלי, אז זה כל כך מרגש. כשאני פוגש משהו ששייך לי, זה כל כך מרגש. זה כל כך מרגש. זה נקרא שבת אבדה, שחוזרים אליי הדברים שלי. כמה שאני יותר נאמן פנימה, הדברים ששייכים לשורש נשמתי חוזרים אליי. ואיך אני יודע שהם חוזרים אליי? הם מתחילים לפעול. זאת אומרת, אנחנו רגילים שאני בעצם מוצא את הדברים ששייכים אליי, אבל גם הדברים ששייכים אליי מוצאים אותי. כמו בזוגיות, אז כמו שבזיווג יש את הדבר הזה, יש אותו בהמון דברים, בידע שהיה שייך לי ולא מצאתי אותו כל כך הרבה שנים. בדינמיקה עם בן אדם מסוים שאני אומר, וואו, אני הייתי צריך את הבן אדם הזה בחיים שלי, איזשהו חבר שלא לא הכרתי אותו איזה 30 שנה וכל כך טוב לי איתו, כל כך טוב לי איתו. זה נקרא השבות אבדות, השבת אבדות. כתוב בזוהר שמשה רבנו, הוא משיב את האבדה כשהוא הגיע לבאר, המים עלו לקראתו. זה סימן של השבת אבדה, המים עלו לקראתו. יעקב אבינו, כשהוא לבש את הבגדים שלו, של עשיו, כתוב שיצחק הריח את בגדיו של יעקב. זוהר אומר, זה לא בגדיו של יעקב, זה בגדיו של עשיו. איך כתוב שיצחק הריח את וערך את בגדיו? אלא, הבגדים האלה היו בגדים קדמוניים. עשיו הוא לקח אותם מנמרוד, ונמרוד לקח אותם מהאדם הראשון. אלה היו בגדים מיוחדים מאוד, שהיה באמת כל החן והיופי שבעולם, אבל כל מי שלבש אותם, חוץ מהאדם הראשון, אחרי זה, מנמרוד ועשיו, הבגדים היה משהו לא פעל שם. משהו בחן של הבגדים לא פעל. זה היה בגדים מיוחדים שהיו קוראים לכל החיות לבוא. היה להם את כל הצבעים ואת כל היופי. כשהיו משתמשים, עשיו ונמרוד שהיו משתמשים בבגדים האלה, הם היו משתמשים בהם בשביל להרוג את הבעלי חיים ולצוד אותם. אדם, היה לו את הבגדים האלה בשביל לשיר עם החיות ולרקוד איתם. הבגדים האלה, גם נמרוד וגם עשיו, חשבו שהם מקולקלים כי היה להם איזה בעיה. משהו שם לא התיישב טוב עם הבגד. הם ידעו שיש לבגד ריח קדמון שהוא מפריש ברגע שאתה לובש אותו. לא הבינו למה זה לא פועל. רבי שמעון מסביר, זה לא פעל כי זה לא הבגד שלהם. ברגע שיעקב שם את הבגדים עליו, פתאום הבגד התחיל להפריש ריחות וירח את בגדיו. מרגש. כשאתה בעצם לובש משהו ששייך לך, אז הוא מתחיל לפעול, הנורות נדלקות. כשאתה עושה משהו ששייך לך, גם אתה מאיר בדבר הזה וגם הדבר הזה מאיר בך. כי זה זיווג, ממש כמו כל הזיווגים שיש. יש המון זיווגים, זה לא רק זיווג של איש ואישה, של אהבה. יש המון זיווגים. כל קשר טוב שמתיישב, יושב, כמו שנאמר, like a glove, שטבח שם על היד. אני מדי פעם שלף. אז
כל דבר כזה שאתה יושב, פתאום מתיישב לך, אתה אומר, לזה חיכיתי. בתוך כל כך הרבה הזדמנויות אנחנו מנסים בשם עבודת המידות להיכנס לדברים שאתה אומר, תקשיב, זה פשוט לא הולך, לא הולך, אני מתאמץ, אני מתאמץ, אני מתאמץ, ואני, זה פשוט לא מוציא את הריח. וירח את בגדיו, עמוק מאוד, עמוק מאוד. אותו דבר היה עם הבגדים של הכהן הגדול. פרשה הזאתי, מובאים הבגדים של הכהן הגדול. היו לו 8 בגדים שהיה לובש, וכיוון שזה היה בגדים שלו, הבגדים עצמם חיכו לו, זאת אומרת, הם לא היו יכולים לפעול עד שלא לובש אותם הכהן הגדול. כן. ואותו דבר, זה חוויה של גאולה. כשאתה לובש פתאום בגד שמתאים לך, זה חוויה של גאולה. זה תענוג. זה תענוג. זה like a glove, כמו שאומרים. זה תענוג. וכשאתה לובש בגד שהוא לא מתאים לך, זה סבל, זה גלות. זה תחושת גלות. הכוונה בגד זה לא הטישרט שלך דווקא בהכרח. זה איך שאני מנגיש את עצמי, פתאום אתה מגיע לאיזה מקום ואתה כולך מקובץ. ואתה אומר, וואי, זה פשוט מרוקן אותי להיות במקומות שאני מקובץ בהם לגמרי. הדבר שהכי מרוקן אותי זה לא, שאני לא יכול להיות אני. כשאני יכול להיות אני בסביבה שלי, זה הבגד הכי יפה שיש בעולם. פלא גדול. כשהרגשות שלי והמידות שלי והביטוי שלי לסביבה הוא משרת את מי שאני, זה נקרא וירח את בגדיו. אנחנו לא יודעים להעריך אחד את השני עד שאנחנו לא לובשים את הבגד הנכון שלנו. אבל כשאנחנו לובשים את הבגד שלנו הנכון, שאנחנו בעצם, שיש לי בעצם איזשהו נקודה מסוימת של ריפוי בביטוי שלי, אז אני נותן איזשהו חלון לחברים להכיר אותי. וזה מאוד מאוד מרגש. אז זה היה הסוד של עבודת הכהן הגדול. חלק מעבודת הכהן הגדול, ככה חזן מספרים, הייתה עצם לבישת הבגדים. בגדים עצמם היו עושים ריפוי, תיקון. הוא היה לובש את הבגדים שלו. לכן הם היו מחפרים על כל מיני דברים. 8 הבגדים מחפרים על 8 בגידות. פלא גדול. על מנת לאפשר נאמנות שלמה. ב8 מעלות. זה סוד עמוק מאוד. 8 הבגדים מחפרים על 8 בגידות, אנחנו נעבור עליהם. על מנת שאני אוכל להגיע לנאמנות פנימה, אני חייב את זה. זה לא רק, באמת, באמת, זה לא רק העולם שלי הפנימי, אני חייב לראות איך אני מביא את העולם הפנימי שלי, לאט לאט, החוצה. ומהחוצה לפנימה, שנוצר שם איזושהי נאמנות מסוימת ועמוקה. וזה ידרוש ממני המון דברים, להאמין בעצמי, להאמין באלוהים, להאמין בבני אדם, להאמין בחיים. אני אקרא לכם כמה מהבגדים. הבאתי פה חלק שאני אקרא כמה קטעים ממנו, מהבית יעקב הקדוש והפלאי, שהיה בן של עמי השילוח. ספר מאוד מאוד קדוש, ביקשו לי להגיד איזה אות, אז אני אגיד, אבל לא בטוח שימצאו את זה בעקבות זה, כי אני הרבה גם כן אומר דברים שלא ראיתי אותם כתובים שם ממש. אות למד ו' ואות למד ז' בבית יעקב, בפרשה הזאת. ככה כתוב, בפרשה הזאת אני אקריא לכם את הבגדים. ואלה הבגדים אשר יעשו, חושן ואפוד ומעיל וקטונת תשבץ, מצנפת, אין על מצנפת, בעיקרון זה הבגד שאני הכי אהף עליו, כן, ואבנת. חושן ואפוד ומעיל, וקטונת תשבץ, מצנפת ואבנת. יש פה 6 בגדים. האמת שבתורה זה מאוד מאוד מעניין, יש לכהן הגדול 8 בגדים, אבל בתורה כתוב רק 6 בגדים, ורק יותר מאוחר כתוב את 2 הבגדים הנוספים, שזה מכנסיים וציץ, שנמצא על המצח. עוד מעט ננסה לגעת למה דווקא הם נמצאים בנפרד. למה היה צריך להזכיר אותם באחרונה? ככה בית יעקב הקדוש מביא סודות נפלאים בדבר הזה. 8 הבגדים
הם מתקנים 8 בגידות. הבגידות אלה מקומות שאני קולט, שאני הולך בכיוון שהוא לא מטיב איתי. עכשיו צריך לדעת שכל הדברים יש להם מקום, רק השאלה איך אני מביא אותו בזמן. הבגד הראשון נקרא קטונת. סליחה, הוא נקרא חושן. לפי הסדר של הפסוקים הוא נקרא חושן. חושן. החושן, ככה חז"ל מספרים, אני מבין למה כתבתי קודם כל קטונת, כי חז"ל, ככה מובא, כל בגד על מה הוא מחפר, אני אקרא לכם גם את זה, זה מאוד מעניין. כתוב ככה, קטונת מחפרת על שפיכות דמים, מכנסיים מחפרים על גילוי עריות, מצנפת מחפרת על גסות רוח, אבנת מחפר על הרהור הלב, חושן מחפר על הדינים, ואפוד מחפר על עבודה זרה, ומעיל מחפר על לשון הרע, וציץ מחפר על עזות פנים. פלא גדול, זה עמוק עמוק, ננסה לגעת קצת בדברים. פלא גדול. שפיכות דמים, איזה דיבור קשה. לשפוך את הדמים. כן, הקטונת, קטונת פסים כמו של יוסף, הקטונת היא הבגד שאני לובש, שכשאני לובש את הבגד הזה, אני נזכר שיש לכל בן אדם מקום בעולם. כן, זה נקרא קטונת. כשאני לובש את הקטונת, אני נזכר שיש לכל בן אדם מקום בעולם. הקטונת היא נקראת אור מקיף. יש בן אדם שעלה לי על העצבים. זה לגיטימי, כי גם אני בן אדם. בטח גם אני עליתי על כמה אנשים על העצבים. זה קורה לנו. כבני אדם אנחנו יצורים מאוד מוזרים ותמועים. פעם בכמה זמן אנחנו עולים למישהו על העצבים, או שהוא עולה לנו על העצבים. זה מין מערכת כזאת מעניינת. הקטונת, שפיכות דמים, זה בעצם אומר שאני כל כך האמנתי לסיפור שלי שהבן אדם עלה לי על העצבים, אני כל כך מאמין לנרטיב הזה, עד שאני אומר שאין לו מקום בעולם. זהו, מחקתי אותו מבחינתי. מחקתי אותו. הקטונת היא כיסוי שמזכיר לי שיש מקום לכל הגוף, ואני נותן לו מקום. לכן הבגידה הזאת היא בגידה שהנפש שלי כרגע היא בסערה. היא בסערה, היא עוברת איזושהי סערת רגשות, והסערת רגשות הזאת היא אומרת שהאדם הזה שנמצא בעולם אין לו מבחינתי מקום. אנחנו לא יכולים לגור באותו מקום, באותו עולם, באותו יקום. הארץ היא אפר שהוציא את האדם הזה לחינם. והריפוי לדבר הזה הוא להיזכר שיש לי מקום בעולם. זאת אומרת, כשאני נזכר שיש לי מקום בעולם, אז אני נזכר שיש גם להיות בן אדם מקום בעולם. כיוון שאני הרגשתי שהנוכחות שלו היא מבטלת את הנוכחות שלי כבן אדם, ומיד אני מבין שבגלל זה באתי לשפוך את דמו, כי הבא להורגך השכם להורגו. זאת אומרת, הכל היה בתוך המוח אוכל הסרטים שלי כמובן, ולא במציאות. אבל ברגע שאני מחזיר לעצמי את הקיום, ואני אומר, יש לי קיום בעולם, ולא מפיו אנו חיים, אני לא חי לא מהאנרגיה שלו, ולא מהאישור שלו, ולא מהחוסר אישור שלו. עצם ההבנה של הדבר הזה, זה מחפר על שפיכות דמים. זאת אומרת, עיקר השפיכות דמים זה שאני שופך את דמי של עצמי, שמשמור. מכנסיים זה אחד מהבגידות הקשות שיש, שזה גם כן בפועל מגלה לנו בגידה לא פשוטה.
שזה באו לכפר על גילוי העריות. המכנסיים זה הבגד שכשאני בעצם מסכים לפגוש אותו, אני בעצם עושה שלום עם הקשר שלי האישי למיניות. כמה חשוב לבנות קשר בריא שהוא קשר טוב עם כל עולם היצרים שלנו, המיניות שלנו, התשוקות שלנו, החשקים שלנו. כל העולם הזה הוא יכול לגרום לחיים ולמוות, ממש. אם אין לי מודעות למקום הזה, לעולם הזה, ואם אין לי קשר עם עולם המין שלי, עם עולם המיניות שלי, זה לא טוב, זה לא טוב. המכנסיים יוצרות איזושהי נקודה שיהיה לי שלום, ללא מאמץ וללא הסתרה, וללא שריטה, להוציא את כל המקומות בעצם הכואבים והמורכבים שיכולים להיות סביב מיניות, ולגלות כמה שיש בזה נקודת בריאות, כשהיא באה בזמן שלה, במקום שלה, ומקבלת את המרחב הבטוח והנעים שלה, שהוא לא פוגעני, והוא לא נפגע. זה סוד גדול. זה נקרא מכנסיים. וכמובן שכשאין לי קשר למכנסיים שלי, אז נוצרת לה איזושהי בגידה סמויה. זאת אומרת שנוצר שם כמו ישות בפני עצמה. ואז החוויה שבן אדם חווה זה כאילו, וואו, לא יודע מה קרה לי שם בסיטואציה הזאת, כאילו איזה שד תקף אותי, כאילו משהו מפתיע, איזה... הרבה מהחוויות האלה הם חוויות של חוסר היכרות. בכלל, כשאני מפתיע את עצמי בקטע לא טוב, זה אומר שחסרה לי שם היכרות. לא מספיק מכיר את עצמי, מפחד, מתבייש. הבגד השלישי נקרא מצנפת, שאני מאוד אוהב את המצנפות. יש כל מיני מצנפות כאלה. אז המצנפת היא באה לחפר על גסות הרוח. גסות הרוח, הכוונה ניתוק, כן. זאת אומרת, יש לי נטייה, אני מגלה שיש לי נטייה מדי פעם להתנתק ולהיות במצנפת, מצונף כזה. וזה נקרא גסות רוח, כי הרוח שם היא, אני נהיה פחות רגיש לעולם הרגש. אני מתנתק מעולם הרגש, זה נקרא גסות הרוח. אני בעצם פחות רגיש לרגשות. ברגע שהכהן לובש את המצנפת, ברגע שכל אחד מאיתם לובש את המצנפת, בעצם אני מכיר את הנטייה הזאת ואני לומד להפוך אותה למעוף הציפור. שגם לה יש עניין לעוף מלמעלה ולהתבונן על המציאות מבחוץ, כמו ספירת הכתר העליון, על מנת שאני אוכל לראות את הדברים כהווייתם, אבל לא כדי שאני אתנתק, אלא כדי שאני אתחבר. לכן זה מחפר על גסות הרוח. זה דווקא אם אני אתבונן טוב, ויהיה לי את ה... זה בגד. למה אני קורא לזה בגד? כי זה מאוד מאוד עמוק הדבר הזה. כי הרבה פעמים אני חושב שאת ה, את ה, את הגישה שלי לעצמי אני לא יכול לשנות. הגישה שלי ליקום אני לא יכול לשנות. חז"ל אומרים שזה הדבר היחיד שאני יכול לשנות. פלא גדול. זה הדבר היחיד שאני יכול לשנות, כמו שכתוב, הכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים, פלא גדול. יראת שמיים זה איפה אני ממקם את עצמי מול היקום, כדי לראות את היקום בעיניים אמוניות, בעיניים של אמונה, נאמן פנימה. זאת אומרת שעיקר הבחירה שלי זה איך אני ממקם את עצמי. אני מחליף בגד, אני קולט שהבגד הזה הוא לא עושה אותי בן אדם יותר מפותח, הוא לא עושה אותי בן אדם יותר אמיתי, הוא לא מטיב איתי, אני מוריד אותו, אני מחפש בגד יותר טוב, שאני אוכל להריח את בגדיי, שלא יהיה שם בגידה. לכן כל דבר שאני בעצם רואה שככה הייתי רגיל לפגוש דרכו את המציאות, אני אומר שהיום אני פשוט בוחר, אני חייב מצנפת, מה, אי אפשר להיות בלי מצנפת. אחלה בגד זה מצנפת, אבל אני יכול לבחור איזה מצנפת. מצנפת שהיא תחפר על גסות הרוח, כלומר היא תרפא לי את הניתוק מהרגש. הבגד הרביעי הוא נקרא אבנט. אבנט הוא יושב בקצה הלב, הוא מפריד בין הלב
לכל האיברים הנמוכים יותר. זאת אומרת, גם האיברי הרביעה, אבל גם האיברים הפנימיים, כמו כליות, קיבה, כבד. הוא בא לחפר על הרהור הלב, כדי שהלב, הוא ידע, ויהיה לו את היכולת המדהימה, בעצם להקשיב ללב, ולא להקשיב, בעצם, ולעשות שם איזשהו בירור מסוים של, של ניקוי. כתוב על, זה אחד מהדיבורים שאני מאוד אוהב, על דואג האדומי. היה דמות כזאת שנקראת דואג האדומי. כתוב, הוא נעצר לפני השם. כתוב שהוא היה, היה בעצם סובל מעצירות. היה לו סבל מעצירות. הוא החליט לא להפסיק עם אותו רק כשיש לו ללכת לשירותים. כשיש לו בוק, מה שנקרא. כן. להמשיך ללמוד. למה? הוא אמר, חבל לי על הזמן עכשיו. וזה גרם שהלב שלו, הוא התערבב לגמרי עם כל החלקים בעצם המעורבבים, שצריכים ניקוי תמידי. כשאני מבין שיש בתוכי שאני לא מלאך, אני רחוק מלהיות ממלאך, ואני מבין באיזה דברים ספציפית אני גם לא מלאך. אני מכיר את החסרונות שלי היטב. אני לומד להכיר את החסרונות שלי היטב, כמו שאני לומד להכיר את היתרונות שלי, אז יש לי בקשה כל הזמן לנקות רעלים. אני מודע לצורך שלי כבן אדם לניקוי רעלים. אם אני לא מודע לזה, הלב שלי מה זה לא מכוון, ואז כל הרגשות שלי הן פגועות או מתעצבנות או אוכלות סרטים או מעצבנות, כי אני לא עברתי איזשהו ניקוי רעלים. כן, אפילו בצורה הכי פשוטה, אני אוהב את הבן אדם שלידי, אבל כיוון שלא עברתי ניקוי רעלים כמו שאני צריך לעבור, כל אחד עובר את זה קצת שונה, אז הלב מתערבב. לכן האבנט הוא מאוד מאוד יקר. הוא מחפר על הרהור הלב, שהלב הוא יערהר נכון, שהוא לא יערהר רעלים, אלא שהוא יערהר רפואות ושמחה ומתיקות. החושן מחפר על הדינים. כוונה החושן זה היה בגד שהכהן היה לובש, שכהן הגדול היה לובש על החזה, והיו שם 12 אבנים כמניין שבטי ישראל. ו-12 אבנים כמניין שבטי ישראל הם רומזים לכל גווני האישיות שיש. זה נקרא אצל המקובלים 12 אלכסונים, שזה נשיאת ההפכים שיש לנו כבני אדם, אנחנו כבני אדם. החושן מחפר על הדינים, כי החושן זה שאני מסכים לחוש את כל 12 האלכסונים. זאת אומרת, אני חש, אני מסכים לחוש אותך ואותך ואותי, ככל שהגוונים של האבנים שבחושן יאירו יותר בתוכי, אז אני אהיה בן אדם יותר מורכב. וזה טוב, כי אני בן אדם, כרגע אני בן אדם מסובך, אבל אם אני אעמיק, אני גם אהיה מורכב, פלא גדול. אני לא אהיה רק מסובך, אני אהיה גם מורכב. זאת אומרת, אני אבין שאני מלא בכל מיני גוונים, וכל העולם הזה הוא מלא בכל מיני גוונים. אז אם היה בא לי להפוך אותו לשתי צבעים, או שלושה צבעים, או משהו כזה, אז פתאום עכשיו, אני מבין שזה הרבה יותר עמוק מזה, וכמה שאני יותר מבין את זה, יש לי פחות דינים, אני פחות עצבני. כי אני מבין שהעולם הזה מורכב, ושיש כל מיני גוונים, לכן חושן מחפר על הדינים, פלא גדול, עמוק עמוק. זאת אומרת, כמה שאני יותר, כשבן אדם מפעיל אותי באופן תמידי, ואני קולט שאני כל הזמן בדינים עליו, זה אומר שחסרה לי אבן מהחושן. חסרה לי אבן מהחושן גם אצלי. כמו שאני מקפיד עליו, אני גם לא נותן לעצמי ביטוי בתחום הזה, והוא נבח נותן לעצמו ביטוי, וזה מעצבן אותי. אז אם אני רוצה לחפר על הדינים, אני צריך להכיר את 12 האבנים. האפוד מחפר על עבודה זרה. האפוד הוא מין סינור שנמצא באחוריים, באזור הגב והישבן, זה האפוד. והאפוד הוא רומז לשחרור שליטה. זאת אומרת, האפוד הוא רומז לביטחון ושחרור שליטה. ככה בית יעקב הפילי אומר, שביטחון ושחרור שליטה זה ברור מאוד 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 חשוב, על מה יש לי שליטה בחיים, שזה בפרונט שלי, ומה אין לי שליטה בחיים, שזה באחוריים שלי.
מה שאין לי שליטה עליו בחיים זה נקרא אפוד, שם יש לי ביטחון. כן, זה עמוק מאוד. שם יש לי ביטחון, יש לי אמונה. ובכל המרחב שיש לי בו שליטה, אז אני לוקח שם את הבחירה לידיים שלי ואני בוחר, אני אדם בוחר. אבל מה שאין לי בו שליטה, אני מזהה אותו ואני מגלה אותו והוא נקרא אפוד. לכן הוא מחפר על העבודה הזרה, כי עיקר העבודה הזרה זה בלבול על מה יש לי שליטה בחיים ועל מה אין לי שליטה בחיים. על מה שאין לי שליטה בחיים אני מנסה לשלוט ואני אוכל כפות מיום ועד לילה. זה עושה אותי חולה, עושה אותי עצבני, אני לא ישן בלילות, אני כבר מזיע, יוצאים לי העיניים כמו של הקרטונים הכי רציניים שיש של לא יודע מי. והם נים אדומים כאלה, מי שמכיר, כזה בולטים ואדומים כזה, כן. מי שיצא לראות קצת אנימציה. זה נקרא אפוד. האפוד הוא תיקון לעבודה זרה, כיוון שאני, עיקר העבודה זרה זה ביטחון ושליטה. וגם עיקר העבודה הפנימית, עבודת השם, זה ביטחון ושליטה. על מה יש לי שליטה ועל מה אני מוסר את הביטחון שלי. ועיקר העבודה זרה זה שאני מהפך אותם. זאת אומרת, אני מנסה לשלוט על מה שאין לי שליטה ואני משחרר בדיוק כמו דברים שאני צריך בהם לעסוק. פלא גדול. מעיל, הוא בא לכפר על לשון הרע. יבוא דבר שבכל ויכפר על דבר שבכל. המעיל, כשהכהן הגדול היה הולך איתו, הוא היה עושה המון קולות, כי היה שם פעמון זהב ורימון, פעמון זהב ורימון. והם היו מצלצלים כשהיה הולך בשולי המעיל. לכן הוא בא לכפר על לשון הרע. לשון הרע זה לא דווקא שאני מדבר על מישהו. זה לשון לא טובה. זאת אומרת, לשון פיחה מפיק מרגליות, מה שנקרא. עוד כמה מילים כאלה, השתבח שמו לאוז, לאוזני תצלנה, כאלה. שאתה מדבר לפעמים באדם, אתה אומר, יואו, כמה רעלים הוא דחף לי עכשיו באוזן, איזה בסה, אני כבר לא אהיה תמים, אני כבר לא אהיה תמים לעולם. זהו, הייתי תמים. זה הסוד, שאולי ניגע בו בעומק יותר, שמובא גם בספר הקטן, פלאי, עצות ממי השילוח. כן. עצות ממי השילוח, שכתבתי. בעל הקשב והריכוז, מה שנקרא, השתבח שמולד. אז זה על פי מי השילוח. על הסוד שנקרא פעמון זהב ורימון, זה מרפא את הלשון הרע. למה? מרפא את כוח הדיבור הנגוע. כי הדיבור הכואב, הנגוע, הוא מגיע מפעמון או רימון. זאת אומרת, ממציאות שאני יותר מדי רגיש לסביבה, שזה נקרא פעמון, אני יותר מדי נפעם מכל דיבור שאתה תגיד לי, וזה מוציא ממני דיבורים עכשיו עוד יותר רעילים, או שאני יותר מדי לא רגיש, זה נקרא רימון. כן. יש את האמפתי ויש את בבחינת הנרקסיסט הקדוש. אז הנרקסיסט כדאי לו להיות בפעמון, והאמפתי כדאי לו להיות ברימון. אם אתה מזהה על עצמך שאתה באמפתיית יתר, שאתה כל הזמן באמפתיה, טוב שתלמד להיות קצת ברימון. כן, לגמרי. ואם אתה קולט שאתה לא, שאתה תמיד צודק, וברור שאתה צודק, כאילו, וברור שבן אדם שלך אף פעם לא יכול ללמד אותך משהו, אז שם הלימוד זה ללמוד להיות בפעימת הלב, בלימוד. פעמון זהב ורימון. אני צריך לראות למה הדיבור שלי, כשאני חווה, היופי זה שאנחנו יכולים לחוות אחרי שאנחנו מדברים, אם אני אמיתי עם עצמי, אני אוכל לחוות שהדיבור שלי היה נגוע באותה סיטואציה. לא תמיד, אבל לפעמים אני אוכל לחוות ש... וואי, הדיבור שלי לא הרגשתי שהוא היה טוב. למה? למה לא הרגשתי? כי היה חסר שם עבודה נכונה של פעמון ורימון. זאת אומרת, לדעת איך אני גם לא זז מהעולם וגם כן זז ממנו בצורה נכונה, שהוא לרקוד איתו נכון. והבגד השמיני נקרא הציץ. הציץ היה יושב על המצח.
הוא גם נרמז בכלי הנפלא, תפילין של ראש, שהם גם יושבים על המצח, קצת למעלה, והם מרומזים היו לתוטפות בין עיניך, כלומר יש דיבור שיוצא מבין העיניים, יש ראייה שיוצאת מבין העיניים, יש תקשורת ותשדורת שעוברת מבין העיניים. חז"ל אמרו שבתפילין זה נמצא באזור של צמיחת השיער, והציץ היה קצת שונה, והציץ בא לחפר על עזות פנים, על עזי פנים. מה זה העזות פנים? העזות פנים זה ניתוק מהחיבור שלי לרוחניות, זה עמוק מאוד. עזות פנים זה הניתוק מהחיבור שלי לאינטואיציה, מחיבור לתקשורת של האצטרובלים הפתוחים, פלא גדול. האצטרובלים הפתוחים, כשאני נפתח בעצם, כשאני נפתח לתשדורת עם העולם העליון, לתקשורת שאני מאמין ואני מרגיש ואני נפתח, כל אחד מאיתנו מתוקף אותו בן אדם, יש לו אפשרות לתקשורת עם העולמות העליונים, בוודאי. זה גם כל העניין של העיסוק בתורה ותפילה, זה תקשורת עם העולמות העליונים. זה דבר מיסטי לגמרי, לגמרי לגמרי, זה מרגש. אבל יש עוד כל מיני דברים כמו אהבה או פשוט חיבור, או שאתה מסתכל לשמיים ופתאום אתה רואה איזה משהו ואתה מריח איזה ריח והלב שלך נפתח, אבל אתה מרגיש כמו איזה תשדורת כזאת, קצת כמו איזה אנטנה שעלתה על איזה ערוץ. זה מרפא את העזות פנים. העזות פנים זו שסוברת שאפשר את כל הסיפור הזה שנקרא חיים לפתור בבינה מלאכותית. כן. זאת שבעצם חושבת שיש תחליף לבני אדם. זה נקרא עזות פנים. המקום הזה שבו אני סוגר את הקשר שלי עם הרוח. יש המון סיבות לסגור את הקשר עם הרוח. לפעמים מפגיעה, לפעמים פגשתי רוח שפגע בי, שלא הייתה קשורה לנפש שלי, שהיה שם משהו לא בריא. אז סגרתי את זה ואמרתי, עזוב אותי עכשיו מדברים גבוהים. אבל דברים גבוהים זה חשוב, כמו שדברים נמוכים זה חשוב. לכן גם שני הבגדים האלה, שהם הבגידות הגדולות שלנו, הציץ והמכנסיים, נמצאים בנפרד בפרשה הזאת. ככה בית יעקב מגלה סוד גדול. כי המכנסיים הם עוסקים בדברים הכי נמוכים, בקשר שלי עם המיניות. והציץ הוא עוסק בדברים הכי גבוהים, בקשר שלי עם הרוחניות. ושני הבגדים האלה קשורים בקשר ישיר אחד עם השני. כמה שאני ארפא את זה, ייפתח לי זה. וכמה שאני אפתח את זה, ירפא לי זה, פלא גדול. זה עמוק מאוד. כיוון שהמסע שלנו הוא לגלות. הוא לגלות קודם כל לעצמנו, לבשר לנשמה שלנו, להתפתח, ללמוד, לגדול. להאמין שאפשר אחרת את המקומות הנמוכים, שהתדרים שלהם נמוכים ולא טובים לנו. והבקשה שלנו באמת היא בקשת פלא. לתת למקומות שבאים להגדיל אותי, להגדיל אותי, לא לפחד מזה. ומצד שני גם לזהות את המקומות שמקטינים אותי. משאירים אותי קטן, חלש. וכן לפחד מזה. אספר לכם מעשייה נפלאה על רבי משה טייטלבאום, ככה קראו לו. פלא גדול. רבי משה טייטלבאום היה בזמן החוזה מלובלין, הוא היה צעיר, הוא התחתן בגיל 13. צעיר טילים, כן. רציני מאוד. זה אחרי זה עשיתי ויקיפדיה, ככה היה כתוב עליו. ניבלתי. אז הוא, כשהוא היה בהתחלה שלו, הוא היה ממש מתנגד לחסידות, הוא מאוד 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 התנגד לחסידות, הוא הרגיש שיש שם שהיא בעייתית מאוד, ופעם אחת הוא בא לחבר שלו, רבי יוסף אשר, ושניהם היו מתנגדים לחסידות, והם דיברו על כמה הם מתנגדים לחסידות. זה היה הדיבור שלהם. כן, הם כאלה, כן, הם כאלה. ככה, כל מיני כאלה, הם ליבנו אחד את השני. הגיע לשם באותו רגע, יצא לאור בדיוק אז סידור הארי. שזה סידור שדווקא בנוי בצורה חסידית. וכשהגיע אליהם הסידור, הוא תפס את הסידור, רבי משה טייטלבאום, אם אני אומר את השם שלו נכון, כי אני רוב השמות אומר לא נכון, תפס את הסידור וזרק אותו לרצפה, ככה. ורבי יוסף אשר הרים את הסידור, אמר לו, שמע, אתה, זה סידור.
אבל זה סידור. אומר לו, אבל מה דיברנו עד עכשיו? אומר לו, כן, אבל נשמה, זה סידור. הגיע הסיפור הזה לחוזה מלובלין, אמר להם, זה שזרק את הסידור, הוא יגיע לחסידות. וזה שמנע בעדו, לא יגיע לחסידות. הוא אומר, כי יש לו לב. הוא אומר, הוא פועל מהרגשות שלו, הוא כזה. הוא אומר, אז מי שכזה, הוא בסוף הוא יגיע לשם. וככה היה. הוא הגיע והוא התחבר לחוזה מלובלין בעצמו, פלא גדול. והוא התחיל להתקרב כזה, לרחרח, להרגיש, והוא הסתכל על החסידים, והוא קולט שהם תכלס אנשים טובים, באמת טובים, מתוקים. אבל דבר אחד ג'ינן אותו. כל הזמן הם עושים שמחות וחיוכים ומתחבקים, והכל בצחוקים ובדחקות. אומר, מה נסגר עם האנשים האלה? כאילו, כמה... הם לא רציניים. הם כל הזמן עושים צחוק, בכל דבר, בכל עניין. הוא אומר, ויש עניין גם להיות ב... גם בשולחן ערוך כתוב שראוי להיות מצר ודואג על החורבן. חשב על זה ואמר, וואי, האמת שזה עושה לי איזה גוש בלב על הרבי חוזה מלובלין. אני תוהה אם הוא בן אדם כשר או בן אדם לא כשר. אני לא נסגרתי עליו עדיין לגמרי. אני לא נסגר על כל הסיפור הזה. הוא אומר, טוב, אני נוסע ללובלין, ונראה אם אני אצליח לדבר איתו על זה. אם יהיה לי את האומץ לדבר איתו על זה, כי אני מצד אחד לא נעים לי לדבר איתו על זה, מצד שני, אם אני לא אדבר איתו על זה, אז יהיה סגור לי, ואני תוהה אם אני, אז אני כבר אעזוב, כי אני לא יכול במקום שהלב שלי סגור. ובדרך הוא רוכב על הכרכרה, והוא אומר, כתוב, הבא להתאר מסעים בידו. הכוונה מסעים בידו, זה לא הקדוש ברוך הוא מסעיה בידו, כי אז היה כתוב מסעיה בידו. כתוב מסעים בידו, כוונה בני אדם מסעים בידו. שבן אדם, הוא צריך לקלוט, אם הוא נמצא במקום הנכון לו, ושבאמת מסעים בידו, לעבור את השינוי שהוא צריך לעבור. כל זה הוא חשב. טוב, הכרכרה עוצרת, הוא מגיע לחוזה מלובלין. החוזה מלובלין מסתכל עליו, אומר לו, תגיד, למה אתה נראה לי פניך רעים היום? למה אתה נראה לי בצער? אמנם כתוב שבן אדם צריך להיות מצר ודואג על החורבן, אבל עדיין להיות ככה עם הפנים. אומר, אתה יודע, אנחנו, אם תסתכל על החבר'ה שלי, הם אנשים שמה זה מנסים להיות בטוב? מה זה מנסים לבוא בטוב אחד לשני? להיות שמחים ו... לפעמים אפשר לחשוב שאנחנו פשוט לא נותנים מקום גם לכאב. והוא כזה מסתכל עם העיניים שלו נפתחות. נראה לי בשמה את המחשבות שלי בדרך. ומאלה. כן. והחוזה מלובלין ממשיך, אמר לו, אבל אני אגיד לך, לכל החסידים, לכל החברים וגם לי, יש כאב. ואנחנו מתמודדים איתו ומפרקים אותו. ומעלים אותו, אבל בחרנו להיות אנשים מרימים. בחרנו בזה. ספר לך שיש מעשייה אחת על המלך שהלך ונדד בין הדרכים, ובא אליו אהובו וירח אותו, ופעם בכמה זמן היה כואב את זה שהמלך הוא בגלות. אבל מצד שני הוא שמח שאמר, אמנם הוא בגלות, אבל הוא בחר לשים את שכינתו אצלי, בבית. אז יש מאושר ממני? אומר, אני אגלה לך סוד ידידי היקר. שהשכינה בחרה להתגורר אצלנו. קבעה את מושבה פה בזמן הגלות הזאת. לכן אין לך מה לפחד. ונכון שלא היה ראוי שאני אגיד לך, כי כתוב הצנע לכת עם השם אלוקיך, וכל אחד צריך לעשות את העניין שלו. אבל מצד שני כתוב, הבא להתאר מסעים בידו. כוונה מסעים זה לא אלוהים, זה החברים. ואנחנו חברים. ואם תרצה לקבל את הרפואה של החברים, של אנשים שמחים תקבל, ואם לא, ותבחור להישאר עם הלב סגור ולא מוכל ולא מובן, גם את זה אני אכבד. כמובן שהוא נשאר בלובלין. פלא גדול. פלא גדול. איזה מתיקות. תודה רבה לכם חברים וחברות אהובי לב, תודה לכל אחד מכם.
תודה שאתם כאלה אנשים מרימים, ושכל אחד פה מנסה באמת לשמח ולשמוח ולהיות שם ולעבור את מה שהוא עובר. תודה רבה. תודה. תודה רבה, אני אוהב אתכם כל כך. מליבי בוקע זמר אך כמיים. תודה רבה לכם, אני אוהב אתכם. ומסתחרר, אוהב אתכם מאוד. תודה רבה מיכאל. קל כנפיים, נשר בשמיים, מליבי בוקע זמר אך כמיים, מסתחרר ואף לא. קל כנפיים, נשר בשמיים, שר ליבי בשחוק, שר ליבי בדמעה, מתאר נפשי בצליל וצבע, שירתה שאין הטבע. שר ליבי בשחוק, מתאר נפשי בצליל וצבע, שירת השם עם הטבע. מליבי בוקע זמר אך כמיים, מסתחרר ואף לא. קל כנפיים, נשר בשמיים, מליבי בוקע זמר אך כמיים, מסתחרר ואף לא. קל כנפיים, נשר בשמיים, שר ליבי בשחוק, מתאר נפשי בצליל וצבע, שירו אחיותיי, שירו נא ביחד, את אביב הגיע, חלף הפחד. שירו נא איכה, שירו ביחד, את אביב הגיע, חלף הפחד. שירו אחיותיי,
אמונה ביחד, את אביב הגיע. אתם הולכים? איזה אין עליכם בעולם, תודה שבאתם. זה מרח כמיים מסתחלר ואף לא כנפיים אשר שמיים. ביי משה. מליבי בוקע ליבי בשחוק, שר ליבי בדמה, מתאר נפשי בצליל וצבע, שירת אשר נימתם. שר ליבי בשחוק, שירו לך יותר, שירו לה ביחד, את אביב הגיע, חלף הפחד, שירו לה ביחד. היום היה חי, שירו לה ביחד, את אביב הגיע, חלף הפחד, שירו נא ביחד. איפה לוי? אני לא יודע. מה? אה, כן? איזה זכות. הנה הוא, הנה הוא, הנה הוא. שמע. איזה קמבר. הרב יעקב, תודה רבה. בשם החברים והחברות, אני ככה משתדל ככה לומר תודה בשם כולם, בשם כולן. שאנחנו אוהבים אותך, ותודה רבה על המסע הזה, ועל הלימוד המופלא, ועל השבת האבדות, שאנחנו מגיעים לשיעורים המופלאים האלה, וככה עולים בעולמות, וחוזרים, ושבים אבדות כל פעם עוד ועוד,
זה, ואם אפשר תספר לך שהיה להם קצר בבית, אז הגעתי ככה אחר הצהריים לבית, ואני בא להדליק את הדוד, וכל החשמל קופץ, ועוד פעם ועוד פעם, ואמרתי, טוב, אני אוכל, זה יסתדר, אבל זה לא חזר לעצמו. אמרתי, טוב, אני אנוח קצת, זה יחזור, אבל לא חזר לעצמו. ואז ככה קצת תפילות, ואז אמרתי, טוב, אני אתקשר לבחינת משה רבנו, לאחי הגדול, שבחשמל ובשיפוצים ובכאלה, התקשרתי לאחי הגדול, והוא ככה אמר לי, טוב, תשמע, תבדוק את זה, תבדוק את זה, תצא רגע החוצה, יש את הקופסה, יש את המתג, תפתח. ואז באמת גיליתי שאיזשהו חוט התנתק שם, וברוך השם, ככה הכל הסתדר, הדין הומתק בשרשור, וזכינו למים חמים, השתבח שמו. וזהו, וככה זה מרגיש לי ממש שאנחנו עוברים את המסע הזה איתך, הרב יעקב, כל אחד מגיע עם ככה עניינה ומנייניה, ולפעמים אנחנו אפילו לא יודעים מאיפה הנקודה שאנחנו רוצים לגעת בה, אבל בזכות השיעורים, בזכות הדיבורים הקדושים, בזכות הלב שלך, אנחנו, אני חושב שכל אחד מגיע לנקודות הפנימיות שלו, וככה מתקן ומרפא ומשיב אבדות, אז תודה רבה לך. תודה השם יתברך שככה נתן לנו אותך, כל פעם אוהבים אותך, הרב יעקב. תודה רבה, תודה רבה. איזה מתיקות, חברים. אני מאוד מתרגש, כי אני היום פעם ראשונה, כאילו, ניסיתי לפני שבועיים והיה לי קשה. היום פעם ראשונה ממש כל השיעור עשיתי עם הגשר שקיבלתי, וזה משנה כל כך הרבה. זה משנה לי את ה-AM ואת ה-F, כאילו, מי ששם לב, אני מאוד מונוטוני בניגון שלי. עכשיו זה פתאום שינה לי את הכל, אז זה קצת תפח אותי. כן, מעניין מאוד. אז תודה רבה לכם שהייתם גם כן סבלניים עם הדבר הזה. איזה זכות, זכות משה רבנו תגן על כל אחד ואחת פה. זכותו שהכל יתהפך לטובה. שיפתח לנו ראיית הציץ. והמצנפת והמעיל והקטונת והמכנסיים. והאבנת, והחושן, והאפוד, הכל. שנזכה להתעורר באמצע הלילה, להתרגשות, ולבכות, או לצחוק, או ליצור, ולצייר, ולשיר, ולרקוד. שנזכה להיות מהאנשים החולמים, חולמים, תהילה פלא, שמשמור אותה נשמה. איי, לילה, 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 לילה,
כמים ליבי. Come.
לה לה לה
בזכות. וואי, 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 וואי. מרגש. תודה רבה, חברים. איזה מתיקות יש פה. לבד
מלך מלכי המלכים, מלך מלכי המלכים, תודה, תודה, תודה. שיש שבוע טוב ומבורך. זכות משה רבנו, הראיה המאמנה, תגן על כל אחד ואחת בפרטי פרטות, במסע של החיים, בבחירות הכי קטנות, בגילויי פלא. תודה רבה לכם. תודה רבה.